אם הייתי רווק והייתי מפרסם מודעה בג'יי-דייט, הייתי כותב ככה: גבר בן 32 שמכור למשחקים ולא משחקים במיטה, לא משחקי טלוויזיה, מכור לגאדג'טים, בקיצור אייפד, התגשמות כל הפנטזיות שלו, מחפש אותך, אישה עם ציצים גדולים. כן, שתדאג לו, שתחבס לו, שתבשל לו. בקיצור, שתדאג לכל חסרונותיו. אמא? היי, נראה תגביל אותי. למה קשרת אותנו? כי זו משימה של לעבוד ביחד. את זוכרת מה זה ביחד? איפה מה שביקשתי מכם להביא? זה נעלם. אני ידעתי, את החבאת את זה? אני לא החבאתי את זה. אז מה? אני סתם הסתכלתי בזה. הסתכלת? כן, הסתכלתי סתם, זה סקרן אותי. מה זאת אומרת, אבל בלעדיי? במשימה היה כתוב שזה משימה של שנינו. רק הסתכלתי בזה, ירון. אתה יודע, גם ככה עשו את המוצר הזה לנשים, זה לא כזה... עשית את זה? כן, אני ניסיתי את זה. ואז אני ניסיתי את זה עוד פעם, ואז אני ניסיתי את זה פעם שלישית. אתה מוכן להפסיק להיות היסטרית כמו ילדה? איפה המפתח? נשארו לנו עוד 2 פגישות כדי לסגור עשירייה. אתם תזדיינו ועוד בתקופתי. גם אם אני אצטרך להפנט אתכם ולהחזיר אתכם לגלגול הקודם בתור טובי החולה והרשה לפוץ. את חושב שזה יכול לעזור? כן, ברור, גם הם היו אצלה בטיפול, לא? אתם הייתם אמורים לענג אחד את השני עם הדבר הזה שביקשתי להביא. אבל בגלל שמאיה השתמשה בו לבד, אתם תצטרכו להסתדר בלעדיו. קפיש? אני מוכן לעשות מה שצריך. טוב, נו, מה התיישבת? אנחנו מחפשים, קדימה. תגידי, את ממש בקריז, אה? את יודעת שאני לא חייב את זה בשביל... אני יודעת שאתה לא חייב, אני יודעת. זה פשוט יהיה הרבה יותר קל עם זה, אתה מבין? זה לפחות לעשות. בוא נע. אתה החבאת את זה, אה? אתה החבאת את זה. את אוהבת אותי? אתה החבאת את זה או לא? מה, את לא המשכת אותה? את מי אתה שואל, אה? מה, את מאיה שהכרת לפני 10 שנים? אה? את מאיה שהזדהית איתה 5 פעמים בצימר בגולן? אה? את מאיה, אמא של נעמה, שחברה בוועד הורים, שמתעוררת כל לילה כי לנעמה יש פיפי, ושתולה את כל הציורים שלה על המקרר. תגיד לי, אתה בכלל קולט כל זה אותו בן אדם? אל תתחמקי. אני לא מתחמקת. את השתנית ואת יודעת את זה! ברור שהשתניתי! ואתה לא השתנית. זה מטריף אותי, ירון. ירון, זוז ממני. רגע, אז בגלל זה אין לנו סקס? כי יש לך פיצול אישיות? אתה פשוט לא מבין כלום, תקום ממני, ירון. תזוז ממני, ירון. יכול להיות שזה גנים כאלה, של פריג'ידיות שקיבלתי מאמא שלך. שמתפרצים רק אחרי החתונה? היית צריך לראות אותי עם זה אתמול. לא היית מסוגל להיכנס לחדר מרוב שהיה חם. את גסה. קוראים לזה מינית. מינית. אבל כנראה שבכל זאת תגמרי כמו אמא שלך. איך כמו אמא שלי? מסרסת גברים, אה? ירון, זה פשוט לא יעבוד בינינו, קום ממני. קום ממני. ירון, קום ממני. אבל תני לי לעזור לך! אתה לא אבא שלי! ירון, קום ממני. אבא!